שלום. פנה אליי בני מיכלסון לפני איזה שבוע. אמר לי, אולי אתה מוכן לדבר קצת על קו 300, מה שלא הייתי מוכן לעשות. אמרתי לו, תראה, זה היה בשנת 84, אני לא זוכר. בגלל גילי המתקדם כנראה, בגלל אני לא בקושי זוכר את האירוע. הוא אומר לי, מה זאת אומרת, אתה הגיבור המרכזי, אתה, אמרתי לו, תגיד, אתה השם, אתה השם, הוא אומר. אז מה אני השם? הוא אומר, אם אתה היית מחזיק יותר חזק את העיתונות, אז לא היית מתפרסם את התמונה הזאת, וכל העסק היה נגמר בשק. זאת אומרת, המחדל שלך, זה... אני כבר הייתי רגיל להיות השם, אני הייתי דובר של מלחמת לבנון השנייה, ו... אם יש דבר שאני גם נשוי, אני קם בבוקר, אני לא יודע מי השם, אבל נשאר עוד העניין של רצח ארלוזורוב. אז זה, אני ממתין. אני ממתין. דבר שני שרציתי להגיד כהערת פתיחה, אני מתנצל, ובבית אני מתנצל יותר, אני לא, אחרי שהשתחררתי, לא הלכתי להיות פסיכולוג קליני ולא, אני הרגשתי שאני לא נמשך לדבר הזה. ויום אחד שאלו אותי חברים שלמדו איתי פסיכולוגיה, למה אתה, אמרתי, אני לא דוקטור, אודי, אני לא יודע, אין לי מבט חודר, תקחו דוגמה למשל. אני הייתי דובר בזמן כיבוש בירות, ושיתפנו פעולה עם ארזי הלבנון והכל, ובאמת רכשתי לי שם חבר ידידי כאח לי, בחור ששמו סמיר, ויחד עשינו מזימות וכל מיני דברים. בסוף ישבנו עם אמיר, ואני אומר לו, סמיר ג'אג'ה, אני אגמור איתו. סמיר ג'אג'ה, אל תדבר איתו. מסתבר שהבחור ירה או הוציא להורג את משפחת שמעון ואת הילדה הקטנה בת ארבע, הוא אישית שחט בתוך בריכת השחייה, ואני אמרתי, בחור מקסים. בחור מקסים, אז אני ממש פסיכולוג גדול. אחר כך כאן במשך המלחמה, אני לא ידעתי על מה שסיפר איציק, אבל אני למדתי להכיר את יוסי גינוסר. תאמינו לי, בחור מקסים, מלא קסם אישי, חכם כמו השד בעצמו, מלא תושייה, מלא יוזמה, מלא תחבולות, מעניין נורא, מעניין נורא. ואני הייתי יושב איתו ובחור מקסים, הוא האיש שעינה את נפסו, הוא האיש שרקם מזימה מתועבת וביצע אותה נגד איציק מרדכי, השלים אותה בצורה שללא כל טעות. מושלם. ואיש ברוך כישרונות. ואת הלילה של, של האוטובוס, חלק גדול מאותו לילה, הייתה תקופה גדולה של המתנה, אז אני שם במחילה של החול, נשכבתי ככה, של, כי היה הזרקור המעצבן הזה, ועל ידי, ולאט לאט אני מדבר איתו, אני מסתבר שזה אהוד יתום, והוא כל הערב, מה הוא אומר, אני מכיר אותך, הוא מחבצלת, ואני מחופית, והנה, סוף סוף הכרנו, וזה, והוא, הוא היה אז ראש אגף, הוא הסביר לי את האמצעים המיוחדים שהם משתמשים שם, כל הזמן הוא נתן לי הרצאות טכניות וזה, ואמרתי לה, תשמעי, יש כאן בחור בחבצלת השמון, צריכים לקפוץ לשבת, אולי בחור מקסים. עם אבן, הוא אמר, אז אני אומר, אני צובר בחורים מקסימים כמו שאחד אוסף בולים, רק להיות פסיכולוג קליני עם הכישרון הזה, לא, לא זה. עכשיו, אני לא זוכר כבר באמת איפה אנחנו בילינו באותו ערב, אבל היה איזה ערב חגיגי, ויצאנו באיזושהי שעה שהיה חושך, ו... אני יוצא עם נחום ברנע בבית העיתונאים, או איפה זה, בצוקולוב, לא יודע, ועומד שם שוטר מג"ב, שוטר כזה עם וספה, ויש לו עם המכשיר קשר וזה, ונחום הוא יותר מחודד ממני, והוא פתאום אומר, רגע, תגיד להם מה, לא שמעת. אז השוטר אמר, מה? אמור שנית. אז הם אמרו לו שנית, נחטף אוטובוס וזה וזה וזה, הוא אמר, כל העיתונאים, חבר'ה, תעצרו, חטפו אוטובוס, היה
כל אחד מאיתנו נכנס לאוטו, העיתונאי מצד אחד, אני מצד שני, ותהרנו למקום האירוע. כשבאתי לשם, הרמטכ"ל, הוא אולי קצת יותר מוכר, אומר לי, רק תעשה לי טובה, שלא יסתובבו לי החבר'ה שלך. החבר'ה שלך זה העיתונאים, לא יסתובבו לי החבר'ה שלך בין הרגליים, ואני באמת אחראי על כל היוזמה שבסוף מתברר לי היום, שהיא לא הייתה כל כך מוצלחת, שלעשות, לכנס את כל העיתונאים הקרובים והרחוקים לתוך סמי נכלאה ולשים שם שוטרים שווה. ואני הייתי הולך לפעמים ומעדכן אותם ומתרועע איתם במשך הלילה, לא היה לי הרבה מה לבשר להם, זה היו שעות של המתנה. אני שכבתי על יד האודיאטור ואני ראיתי, נדמה לי שאני זוכר את נחמן, היום דוקטור נחמן טל מהשבק, או שזה היה אריאל מררי, אני לא זוכר, מישהו מהמסעים והמתנים, ואת דוקטור, נדמה לי, דוקטור ולדן, כל מיני אנשים בכל מיני מסכות ומסווים היו הולכים ומדברים בכל מיני שפות משונות עם המחבלים דרך החלום. ואני כל הזמן רק דאגתי שהעיתונאים לא יפריעו ולא יסתובבו לרמטכ"ל כמו שהוא ביקש זה. והיו המתנות. עכשיו, הרמטכ"ל היה מאוד עסוק בשעות הראשונות בקונפליקט, ושמעתי את איציק מדבר על הדבר הזה. הימם כבר היה, זאת אומרת, רק היה צריך להגיד גו, אבל הוא רצה את סייר מטכ"ל. והרמטכ"ל, הוא הרבה פעמים פועל לפי, הוא מנמק הרבה, הרמטכ"לים הם מסבירים דווקא, אבל האמת היא שהוא פועל לפי תחושת בטן. והוא רצה את סייר מטכ"ל, ראיתי. שהוא רוצה, אבל הלחצים, והמשטרה, ופה, זה, והמיניסטר נחת עליו, והוא צריך לנמק פתאום זה, היה עסוק, והיה לו קונפליקט והייתה לו בעיה. עכשיו, במשך הלילה הזה, לי הייתה דאגה גדולה, כי אמרו לי, אהוד אמר לי, אהוד תהיה פה, שיש להם כנראה באוטו, או משל עצמם, או טרנזיסטור, או מה, הם שומעים. המחבלים הם מקשיבים לגלי צה"ל, לגלגלצ, אז עוד לא היה גלגלצ בכלל. הם מקשיבים וצריך להיזהר שהתמונה המבצעית לא תזלוג אליהם. אז זה בעיה בשבילי. אבל לי אין הסמכויות החוקיות. אז התברכתי בצנזור חכם ששמו יצחק שני, והוא הבין אותי מהר מאוד. אני לא זוכר אם הוא היה על ידי שם או שהוא היה בקריה. והוא היה בקריה כנראה. על כל פנים הוא הבין מהר מאוד, ואני איתו דיברנו שוב ושוב, ובמשך כל הלילה הזה אנחנו הפלנו, והעיתונאים במקום האירוע, שימו לב, זה לא קל. העיתונאים שם רואים מה שאני רואה, איתנו ערפל קרב כבד מאוד. והוא אמר לי, עד מתי אתה מתכונן להחזיר את זה? אמרתי לו, תשמע, תהיה פריצה לאוטובוס כנראה, מה שחבל שהייתה, כי אחר כך מתברר שצוותי המסע ומתן הגיעו אוטוטות. הם היו, הטרוריסטים, הם היו ארבעה פרחחים שלא יודעים מה החיים שלהם, ואיפה הם ואיפה נחמן טל, הוא אוכל אותם לארוחת בוקר, אבל טוב, הייתה פריצה. הייתה פריצה, ואמרתי לו, תראה, תהיה פריצה. אז אני לא ידעתי כמה מוכשר נחמן טל, אמרתי, תהיה פריצה, וזה יהיה בשעות החושך. אז אני, אם אני, זה אני מכוון למהדורת החדשות הראשונה של הבוקר, ועד אז תעשה כמיטב בכותך שיהיה זה, שקט וערפל. זה היה מאוד מוצלח. זה היה מאוד מוצלח, תראו, הפרשה הזאת התגלגלה אחר כך להיות פרשת קו 300, פרשת השבת, פרשת עיתון חדשות שנסגר ונפתח וכל מיני דברים. ומי שארגן כאן, בני מיכלסון, עם כל הכבוד והערכה, לדעתי, זאת אומרת, אני מסתכל מהזווית של דובר צה"ל, יש כאן איזו הטיה מסוימת וחוסר מסוים, מפני ש...
הפרשה הזאת היא קודם כל פרשת יחסי תקשורת צנזורה. ככה, זה נראה מהצד שלי. פרשה חשובה מאוד ביחסי תקשורת וצנזורה, והצנזור מההתחלה ועד הסוף הפסיד את כל המערכת המשפטית, אבל התנהג ללא דופי ובשום שכל. מהבחינה הזאת אני חושב שכל תקופתי כדובר צה"ל היה לי מזל עצוב, כי דובר צה"ל הוא האויב מספר אחד של הצנזור. זאת אומרת, הצנזור, ביטחון שדה, הכל סודי, ודובר צה"ל אומר, תראו איזה צבא יפה יש לי, בואו תסתכלו. אז זה לא יכול לעבוד יחד. זה קמים בבוקר, מתחילים לשנוא אחד את השני, לא קרה. לא קרה במקרה שלה. ובאמת, במהדורת החדשות הראשונה, אני יצאתי בהודעה דובר צה"ל ודיווחתי שהכל נגמר. ועכשיו אני אדבר קצת מהרהורי ליבי. ברגע שנגמרה הפריצה, שני הרוגים. אני לא חושב שנכנסתי לעניין בכלל, אני חושב ש... אני לא זוכר. הזהרתי אתכם בהתחלה שאני לא זוכר, ואני שמעתי שערב ההפסקה היה כאן ויכוח בין עומר בר-לב ובין דובי, מי זוכר ככה ומי זוכר ככה ומי ככה ומי ככה, אז אני אומר לכם, כל מי שזוכר פה אחרת ממני, הוא צודק. אין לי... אני מדבר מ... אני לא יודע ממתי אתם מדברים, אני מדבר מאפריל 84. הלכתי מיד לתוך האוטובוס. עכשיו כל תפקיד וכל דרגה יש, כמו שאמר אהוד אולמרט, לכל תפקיד יש את היתרונות שלו. שים את המעטפות פה. ואני הלכתי לעיתונאי, איתן הבר, נחום ברנע, ענת בואי איתי, אמרתי. לקחתי את ענת סרגוסטי והלכתי לאוטובוס ומצאתי שם את איציק מרדכי, מראיין את הבחור הזה, מג'די, וכל מה שהוא אמר בדיוק נכון. רק הוא אומר שהוא ראיין, תחקר שניים, אני זוכר אחד. היה אחד. והיינו ארבעה באוטובוס, ענת סרגוסטי, אני, איציק מרדכי והמנוח. התמונה הראשונה שהתפרסמה היא התמונה שצילמה אז ענת סרגוסטי, והיא צולמה והיא התפרסמה, האירוע היה בין 12-13, ב-24 לאפריל פורסם בעולם הזה. אני על זה מדבר עכשיו. ודרך אגב, אתם רוצים לשמוע דבר נורא מצחיק, היינו שם ולא עשינו סוד מזה, והתמונה של ענת סרגוסטי, והיה ועדת בלטמן, והיה ועדת זורע, והיה... לא ענת סרגוסטי ולא אני הוזמנו להעיד. לאלוהים פתרוני. אני לא התנדבתי לזה, כי התמונה האחרונה שראיתי זה איתי, איש מרדכי לוקח את מג'די והולך לכיוון אנשי השב"כ. אז אחד, קודם כל רק מחבל אחד, באמת הוא, הם הלכו שניהם כמו שהוא אמר. מה אני יכול להעיד, מה אני... זה בעצם גם ענת, אותו דבר, אבל הם לא ידעו. החוקרים האמיצים בוועדת זורע לא ידעו מה אנחנו נגיד, זה מה שהם אומרים. אבל הם לא ידעו. עכשיו, היו שם ארבעה צלמים. שאלת, אז אני עונה, הייתה גברת שיבי שיחמן מעיתון כותרת ראשית. היה עיתונאי שמואל וחמני מעיתון מעריב, היה אלכס ליבק מעיתון חדשות, והייתה ענת סרגוסטי מהעולם הזה. התמונות של צ'יפי שיחמן היו הכי טובות לטעמי, אבל הן היו כולן חוסר מזל, היא הצליחה לתפוס את כולם מאחור. באמת אחר כך יצא ספר, פרשת השב"כ מת, פרופסור אילן רחום, כל התמונות צ'יפי שיחמן, אבל הכל מאחורנית לא עושה סקנדל ולא עושה כותרת. שמואל וחמני, הוא צילם עבור עיתון מעריב, והוא יהודי מצליח.
מצפוני. הוא אמר רגע אחד, שר הביטחון אמר, יש לי ארבעה שבועים אצל חוואטנה ואצל ג'יבריל, ואני רוצה לשמור את העניין על אש קטנה. אני עם שר הביטחון מדבר ככה, אני לא מפרסם, לא פרסם. ענת סרגוסטי אמרתי, פרסמה ראשונה ב-24 לאפריל, חודש או חודש וחצי אחרי זה התפרסמה התמונה הזאת של אלכס ליבק. חודש או חודש וחצי אחרי זה, נגד כל מה שחושב המנחה שלנו ונגד מה ששאלת, הרבה יותר מאוחר, שבועות יותר מאוחר. ונשאלת מה? לא נכון אמרו. כן, נכון. למה הצילום השפיע? למה הצילום של ליבק השפיע? כמובן שהעניין הזה מעניין אותי מאז. תמונות ותקשורת זה דברים שמעניינים את דובר צה"ל, אז קשה היה לי לענות על זה, וגם קראתי וגם התעניינתי, ומי שמכם מתעניין אני אפנה אתכם עכשיו הייתה הוגת דעות אמריקאית בשם סוזן סונטג, זונטג, והיא הייתה נועזת והיא הייתה לפעמים עמוקה, והיא כתבה יפה ובאופן נעים, והיא, את הפרסומת האישית שלה היא השיגה בזכות זה שהיא הייתה ביסקסואלית, אז נשאה את דגל בשנים שהיא הייתה אהובתה של הצלמת הגולה אני ליבוביץ', אז היא התעניינה בצילום, כי ככה זה הזוגיות, אתם יודעים. אז היא כתבה שני ספרים נחמדים מאוד על, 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 על צילום. אחד נקרא סבלם של אחרים, ושמה, והשני נקרא הצילום כראי התקופה. ואני לא זוכר באיזה משני המאמרים קראתי את מה שקראתי, שניהם שווים לקרוא. סבלם של אחרים, היא שואלת בעצם השאלה האונטרשטשור הזה, האם החשיפה המתמדת שלנו לתמונות זוועה בטלוויזיה, מהמלחמות והכל, האם זה עושה אותנו קהים יותר או מחודדים יותר לסבלו של האחר. והשני, היא התקופה, זה למה, זה שהגיע אותה, השאלה הזאת, אתה מרגיש לאורך הדפים, איך זה, היא אמרה שתמונה יש לה כוח מגי. יש מגיות בצילום. דרך אגב, כתוב שם, אני זוכר פתאום, דברים מוזרים באים לי לראש בהרצאה הזאת, שהסינים מצלמים בכלל אחרת מה שבעולם הערבי, בסין מצלמים רק דברים נחמדים. ככה, מקובל. למה הכוח המאגי של התמונה נעלם במלחמת קוריאה? לא היה, מלחמת קוריאה הייתה מלחמה קשה וארוכה והמון אמריקאים ארוכים והכל, אתם זוכרים תמונה ממלחמת קוריאה? אף אחד לא זוכר. אבל את התמונה ממלחמת העולם השנייה, איבו ג'ימה, כולם זוכרים. ואת התמונה של הילדה עם הכוויות בווייטנאם, את הילד הבן שלוש מהגטו. מה קרה? למה שם כאן? איפה הצדק? אז היא אומרת, סוזן זונטג, את מה שלמדנו בתיכון, שאומר אחד העם שיש איזשהו שלב נחוץ שנקרא הכשרת הלבבות. שהלבבות כשרים, מוכשרים. אז זה תופס. צריך איזה תנאי פסיכולוגי כזה של פסיכולוגיה חברתית. ובקוריאה היה קונצנזוס מלא. נגד כוחות הרשע, נגד הקומוניזם הסיני והאורשי והכל. בווייטנאם היה ויכוח ציבורי והכל רעש ודעש. והילדה באה בדיוק עם הצילום שלה. טוב. אז שמה זה השפיע. עכשיו, אם סוזן סונטג צודקת, אז אני אומר לכם שהצילום של אלכס ליבק תפס בגלל שסרגוסטי כבר פרסמה בעיתון חדשות, כבר נסגר וכבר הלבבות הוכשרו. ואני אומר שהתיאוריה היא עגולה ומסודרת, כולנו אוהבים. תיאוריה צריכה להיות להסביר את כל התופעות. אז מה לעשות שכל פעם שאני או צאצאי או תורים עושים תאונת דרכים, וופ, חדר מיון בית חולים מאיר. אתה פותח את העיניים במאיר, אך הבחור בכותל. עכשיו, הבחור בכותל בוכה, הצנחן הזה,
וכל פעם מחדשים את זה בכלל. ואני הולך ללמוד קורס בזה, על הקיר, הבחור בכותל. הבחור בכותל הוא רץ אחרינו, נכון? אבל במלחמת ששת הימים זה כמו קוריאה. זה הורס את התיאוריה של סוזן סונדרג. מה פתאום הוא נדחף למלחמה שהיא כולה תוסס? בקיצור, זאת ה... זה מה שחשבתי לגבי הצילום, זה צילום נדיר, כי בדרך כלל הצילום שהתפרסם, שהפרצופים של השבתניקים מצומצמים. אני אמרתי לכם שאני אדבר מיורי ליבי ואני מקיים, נכון? זה לא כל כך חד. הגענו מאוטובוס 300 לסוזן סונטג, זה מרחק גדול. אני רוצה להגיד שהפרשה, חוץ משהיא הייתה צנזורלית מרתקת, תקשורתית מרתקת, היא הייתה גם פרשה משפטית מדהימה. מדהימה. ואני אדגים משתי נקודות. הבעיה הראשונה היא לא בעיה שלי ולא בעיה שלכם, הייתה שעשו חנינה. הנשיא עשה חנינה לאיזה 11-12 איש. מה? החנינה הייתה בטרם משפט. דבר מדהים. בשנת 88, אני עוזב רגע את החנינה ואני עושה מבוא לחנינה. מבוא לחנינה הוא שבשנת 88 עיתונאי אחד בשם אבנרי, אריה אבנרי, פרסם ספר על מה שמו השמן? על שפירה, אברהם שפירה, מנכ"ל המדינה. והוא קרא לספר הגביר, והוא כתב את האמת, זאת אומרת דברים נוראים. אז שפירה לא רצה, ושפירה הוא גביר עתיר. אז הוא רצה, הגיש צו מניעה, בג"ץ, איך שקוראים לזה, לעצור את הספר. הגיע הדבר הזה לעליון, והיה ברק, וברק אמר לו, יש חופש הדיבור בארץ, ולחופש הדיבור יש מחיר, הוא את הספר יפרסם. הוא יגיד עליך דברים נוראים, והוא יוציא את דיבתך רעה, והוא יתאר אותך בצבעי נוראים, עכשיו לא מוצא חן בעיניך, תבע אותו. לסתום לו את הפה אתה לא יכול. קודם ידפיס, אחר כך תתבע. בסדר, נגמר המבוא. באו כאן לעשות חנינה, אז אומר יהודי תמים כמוני, רגע אחד, מה חנינה? קודם תרשיע אותם, תיתן להם עונש מאסר כמו שמגיע להם, ואחרי זה הנשיא יכול. לא. הלכו לעליון, והעליון אמר מותר. חנינה למי שעוד לא נשפט ולא הוכח בכלל שהוא אשם. הדבר על דעתי הפשוטה לא כל כך מתקבל. הלכתי לבדוק איך אותו עליון בטווח של זמן קצר, פעם אחת אומר ככה, ופעם אחרת אומר בעניין אחר לגמרי שלא דומה כלום, זה רק הכל בראש שלי, ההפך. איך זה? אז אני בדקתי, אז אני בודק את ההרכב של זה, והנה שנגר והגברת בן פורת הכשירו את החנינה, ואילו ברק אמר בדיוק כמו שהוא אמר, בעניין הספר הגביר, קודם תרשיע ואחר כך תראה, הוא לא היה מאשר. גבירותיי ורבותיי, חסד גדול עשה איתנו הקדוש ברוך הוא, שאותו ברק היה במיעוט, וניתנה חנינה. שאם לא הייתה ניתנת חנינה, אוי ואבוי היה, כמה תיבות וארגזים ומחולות פנדורה היו נפתחים, כשכל אחד, תזכרו במשפט קצר, כמה כל אחד מהעורכי דין רוצה קצת להתבטא. וכאן היו, ברוך השם, הרבה אנשים, וכל אחד היה רוצה להגיד שהמקרה הזה הוא בכלל לא חמור, תזכרו בימי בן גוריון ובימי זה כלום נגד מה שהלך אז, והעניין יוכיח ויוכיח. היה לא טוב. אז הם הכשירו את החנינה, לפי דעתי, מזל. וזה מה שיש לי להגיד על ה... לא, יש לי עוד דבר אחד להגיד, אני לא מתקבל לי על הדעת העניין הזה. לא, זאת אומרת, זה עד עכשיו די מעורר בי.
אז יש העורך דין הדגול האמריקאי. עורך דין דגול אמריקאי הוא מושבו בניו יורק. ואני אתמול מכין פה עכשיו את הראשי פרקים, מה אני אגיד לבני מחצון ולכם. אז אני מגיע לחנינה, אני אומר, וואלה, זה עדיין לא מתיישב לי טוב על השכל. אז אני כותב אימייל לדגול מניו יורק, ואני אומר לו, תשמע, זה היה חנינה וככה וככה, האם גם אצלכם באמריקה זה יכול להיות שנותנים חנינה? תשובתו לא איחרה לבוא של העורך דין האמריקאי, והוא אומר ככה, בעניין הזה ששאלת, השאלה ברורה, וגם התשובה ברורה. ברמה הפדרלית, כן, יש על זה ספרות ענפה, נערך דיון, והפסיקה היא שמותר לתת חנינה לאנשים שטרם נשפטו וטרם יצאו חייבים. ברמת המדינות, מי יודע, יש הרבה מדינות, אבל ברמה הפדרלית זה ככה. בית, אבא, מה זה בכלל אכפת לך? טוב, אז אמרתי לנו, זהו, שמנו אוקיינוס אטלנטי והוא ממשיך להתחצף. עניין משפטי אחר זה הסגירה של עיתון חדשות. כשמינו את ועדת זורעי, אספו את ועדת האורחים שאז הייתה פעמת, וכולם הסכימו שלא מפרסמים, ושר הביטחון אמר, יש לי שבועים אצל חוואטמה, יש לי שבועים אצל ג'יבריל, יא סך הכל ארבעה, אני לא רוצה, אני ועדת חקירה לראות מה קרה פה. ואת ועדת החקירה נא לשמור בסוף וכולם הסכימו. אורי אבנרי לא חבר, עיתון חדשות לא חבר. ועיתון חדשות רק נולד חודש קודם, וכבר יש לו ארבע עבירות צנזורליות עם עזרות מהצנזור. ועיתון חדשות פרסם. והצנזור ידע שהוא הולכים לפרסם, שולח את סגנו, והסגן אמר, נו, ואת הזה, שלא תעיזו, והם עשו ישיבה מיוחדת, ופרסמו. ואחר כך התחילו האירורים, המדינה עירה, והם עירה, והם יצאו חייבים אצל השופטת שלום אסתר קובו בפתח תקווה, ואחר כך הם יצאו ההפך אצל השופט קלינג במחוזי, ואחר כך ב-1993, 10 שנים, 9, לעליון, תחנות הצדק, רבותיי, תחנות הצדק. כשהגיע פסק דין הזה לעליון, חדשות כבר חצי שנה היה סגור. דרך אגב, תשאלו את עיתון חדשות ואנשיו, יוסי קליין, צרור, עמוס שוקן, כולם יסבירו לכם, הם אוהבים להסביר, שרק בגלל הצנזור הארור הזה שסגר אותם לארבעה ימים, בגלל זה עיתון חדשות נסגר 10 שנים אחרי זה. רק הוא אשם. אבל פסק הדין ניתן באיחור של 10 שנים. עכשיו, אני קורא את פסק הדין. מה אני אגיד לכם? פסק דין כנראה ברמה גבוהה מאוד. הראיה שאיזה 3/4 ממנו לא הבנתי. אבל יש שם דברים ממש מרתקים, אני אדגים, הם הולכים לבדוק. הצנזור הוציא צו שאסור וזה, מוכרחים להגיש חומרים לצנזור. האם יש לו סמכות? רגע אחד, האם יש לו סמכות? לצנזור יש סמכות של מין סמי מחוקק כזה. האם זה עונה על תנאי השאלה, האם זה שוויוני, האם זה לכולם, כן, יש לו סמכות. כהיותו מחוקק, יש לו סמכות. אבל, אומר אחד השופטים, רגע אחד, כאן זה בסך הכל 6 איש, זה לא כללי מחוקק כל העם, אתה ואתה ואתה ואתה, תגישו את החומר מחר בבוקר או הערב לצנזור. מי היה הצנזור השני? יצחק שני. אני אומר, יצחק שני, את זה אני סוחר, יצחק שני היה הצנזור הראשי והוא היה צנזור מצוין. עכשיו, יש כאן 5 אנשים, זאת אומרת, דבר מאוד פרטני. אז אומר אחד השומר, רגע, אז מה פרטני? כבר אמרנו שמותר לו להוציא חוק
שתופס את כל העם. אז בטח ובטח על חמישה אנשים, נכון? לא נכון. מה לא נכון? לא נכון כי יש איזה כלל, יש בשלם 200 מנה. אתם מכירים כזה משפט? אני לא הכרתי. יש בכלל 200 מנה. מה זאת אומרת? שאם מותר לך לתת לבן אדם, נניח, 40 שנות מאסר, אז בטח ובטח מותר לך לתת לו 39, לא? 38, 12. אבל, אמר השופט חיים כהן ומביאים אותו לעניין, לא תמיד, מתי לא? למשל, במדינת טקסס מותר עונש מוות, נכון? מותר, עונש מוות בטקסס מוציאים להורג. הרבה, שיא ארצות הברית. אבל, אומר השופט חיים כהן, קטיעת איברים לא במשמע. זאת אומרת, מותר לך להוציא אותו להורג, להוריד לו את היד, כמו בסעודיה, אסור לך. אז אוקיי, אומר השופט, נראה אם מותר לו לעשות לחמישה אנשים, יש לו סמכות. אז הוכיחו שיש לו סמכות לכלל, יש לו סמכות לפרט, עכשיו נראה אם הוא בסדר. נראה אם הוא בסדר, כאן קרה איזה ברוך גדול, אנחנו כולנו עבדנו הרבה שנים לפי תקנות ההגנה לשעת חירום 1945, והנה יום אחד התעורר מישהו והוכיח שתקנות ההגנה כולן לא רשמו בעיתון רשומות ב-1945 או 48 כשזה עבר למדינה. אז מה, הכל בטל? לא יכול להיות הכל בטל, עשו מהר חיקוך, עשו חוק שיהיה בסדר. אחר כך מרוב שזה היה חוק טוויקי כזה, בחיפזון, אז היה צריך אחרי כמה זמן לתקן. אז הוציאו תיקון, אז תיקון מספר אחד, הוא נשאר, התיקון מספר אחד בטל, נכנס תיקון מספר שתיים. נכנס תיקון מספר שתיים, זאת אומרת, הקודם חוזר, נכון? נכון? לא נכון. למה לא נכון? אומר השופט מישאל חשין, בגלל ההגדה של פסח. זה נימוק מנצח. מה זאת אומרת בגלל הגומר? בא כלבה ונשך לשונרה. אני מחד לדעה, בא כלבה ונשך לשונרה. נשך, בסדר? אז מה, הגדי ישוב לחיים? שואל השופט, לא, הגדי מת סופית. זה, לכן, אז אני מדבר איתך, אני עכשיו מדגים לכם איך הלך הדיון מקץ 10 שנים, פסק דין מרתק. סופו של דבר, לקצר עם העניין הזה, הם הוציאו את העותרים, נתנו את הניצחון לעיתון חדשות. ועל זה אני רוצה להגיד לכם ככה. רואים ויש לי הבמה ויש לי עדיין המיקרופון. אני לא מרוצה את פסק הדין, לא אהבתי את פסק הדין, ואני, הוא מעורר בי רק התנגדות. וקודם כל לא אהבתי את האיחור. ב', הצנזור עשה במשך כל פרשת השבק והאוטובוס, עשה עבודה באמת נהדרת, מילה אחת של, לא של קומפלימנט, זה קומפלימנט, הכרה, שום דבר, כאילו, בסוף אמרו, טוב, הוא היה צריך לרשום את זה בעיתון. הוא יצא לא טוב בגלל שלא רשמו בעיתון. זה שהוא שלח נציג, אז מה פתאום? כתוב בחוק שהצנזור, לא כתוב נציג, נכון? ודבר שני, הוא לא רשם ברשומו. אז אני מתעצבן על הדבר הזה 5 פעמים בשבוע כשאני רואה את סדרות הפשע האמריקה. נכנסים השוטרים לחדר. יש גבייה של בחורה יפהפייה עם סכין בפנים ועליו טביעת אצבעות. בצד יש דגימת זרע של האנס, וגם הוא שכח את כרטיס האשראי והכל. עכשיו באים לשופט בגרנד ג'ורי, הוא אומר, כן, הכל, וההגנה אומרת, רגע, היה לכם צו חיפוש? הוא אומר, אוי, היה צו חיפוש, אז הדגימת זרע הלכה, והסכין הלכה, ומה עם הדפנדנט? The defendant walks, אומר השופט, והוא הולך הביתה. זאת אומרת, מוציאים אותו על פאול טכני, והוא ממשיך להסתובב ברחובות. וזה מה שעשו בו, על פאול טכני. אבל זה היה דבר גדול, פרשת עיתון החדשות. זה לא דבר טוב, אז אני מבין, שופטים צריכים לעשות לפי הזה, אז אני אלך לקו
לקו נסיגה נוסף. אני אומר, דבר נוסף שלא עשו השופטים, בשום אופן. אם אתה מוכן לסיים רק יעקב. לא, טוב, תמשיך. השופטים לא קבעו לא מדיניות, לא קריטריונים, ואני עכשיו מדבר לגמרי מאירועי ליבי. זאת אומרת, אם אני רוצה, אני גולש עכשיו בפוליטיקה, כי הנה, כבר גירשו, אני כבר לא פה. אז אני אגלוש. השופטים לא קבעו עמדה עקרונית, והנושא הזה הרי קצת אומרים ראש שוב. האם אקסברג, שבסופו של דבר הוריד את הנשיא ג'ונסון, האם הוא בסדר? שהדליף את מסמכי הפנטגון? אתם יודעים מה, שלא תגידו לי שהוא בסדר כולם, האם ונון הוא בסדר? האם אורי בלאו הנבזה הזה ש... הוא בסדר? האם ויקיליקס בסדר? הלא כל חודשיים יש כזה הדלפה, לפעמים זה לטובתנו, לפעמים זה לרעתנו, אבל זה תמיד קלאש גדול. ועכשיו, תקבעו לי מתי, איך אני מפריד בין טוב, בין רע. לא. ראש קטן. הוא לא רשם ברשומות. זהו. ולמה זה מצבן אותי? כי טוב, אני לא אגיד כלום על המחוקקים שלנו, כי מישהו צריך לסדר לנו את החיים. ונשאר רק בית המשפט העליון. תסתכלו ימינה, תסתכלו שמאלה, זה מה שנשאר. אז אין צריכים, במקום שאין אנשים, אתם זוכרים, אולי חלק מכם זוכרים, היה בחור בשם שמעון שבס. הוא לא חשוב, אבל... הוא ממש לא חשוב, אבל... עמדו אותו, הוא עשה את המני דברים אחרי שהוא השתחרר עליו, העמיד אותו לדין, ובית המשפט העליון דן במקרה שלו במורת רוח גמורה, והוציאו אותו חייב ונתנו לו קנס על הפרת אמונים. מקרה שולי ולא חשוב להזכיר אותו, אלא מה? עבר זמן. ולא קבעו קריטריונים ברורים, ולא מספיק, ולא כלום, עבר זמן. והתחילו פתאום להגיע מעטפות מכיוון טלנסקי לכיוון עורך דין מסר. את המעטפות עוברות. ובאו השופטים פה, והם אומרים, כן, זה... הלא אין לנו קריטריונים ברורים מה זה הפרת אמונים. לא כתוב מה זה הפרת אמונים. אז... אני אומר, כשבית המשפט העליון משחק אותה ראש קטן ונמנע מלהיכנס בלקונה ולקבוע לנו חוק, בעתיד אנחנו משלמים. ולא חשוב איזה קריטריון היו קובעים אז. אין בעולם רף, אין בעולם סף שהוא מספיק נמוך שהמעטפה של טלנסקי תעבור אותו. אין. לפי כל קריטריון שבעולם זה ברור שזה לא עובר. אבל הם לא קבעו את הקריטריון. שום קריטריון. אז בהיעדר שום קריטריון, אז ההדלפות נמשכות, גם ההדלפות הרעות, והמעטפות מודבקות, גם המעטפות הרעות, והשופטים, בדרך אגב, השופטים, המוטב הזה בראשות השופטת מוסיה ערד, הלוא הוא רואה שיש לקונה ושהעליון לא קבע קריטריונים, ואני אמרתי הפעם, אז שבי גברתי עם המוטב שלך, ותעשי את קריטריונים כי את רואה. לא עשתה. אז גם בית המשפט העליון וגם בית המשפט התחתון, ואחרי כל המשפטים האלה אין לנו. קריטריון להפרת אמונים, ואין לנו קריטריון איך לטפל בהדלפות. אז כאן... לא קשור. לא קשור. איפה המחוקק בעניין? או! זה לא בית המשפט. אני חרדתי, נכון? גם מהזמן וגם מהנושא. מה? תראו, אני רציתי לדבר... לדבר עוד על כמה נושאים פה, אבל הזמן באמת עבר, ואני באמת... אתה מוכן לסכם, יעקב? בוודאי.
אני אסכם באופן מאוד מאוד מקוצר. רבותיי, בבקשה תשומת לבכם, כי אנחנו מאבדים חלק מהדברים שלו. אברהם שלום אמר לראובן חזק ששמיר אמר לו לעשות. כלפי כולי עלמא הוא אמר, אני פעלתי ברשות ובסמכות. המשפט הזה הוא לא בהיר ולא לא נחרץ. פעלתי בסמכות וברשות זה א', יכול להיות כי אמרו לי, וב', זה יכול להיות מתוקף הגדרה תפקידית. יש בזה תפקיד ראש השב"כ, יש לו הסמכות ויש לו הרשות. אני לא יודע אם זה כתוב, אני מקווה שלא, אבל אני רוצה להגיד לכם שלפי דעתי יש לו מספיק סמכות ומספיק רשות, ואם הוא היה קם כמו אריה, שהוא היה עד אותו שלב, כמו אריה ונמר, והיה אומר הכל עליי, אני אמרתי להרוג אותה ורק אני אחראי ומשלם את המחיר כמובן, הוא היה שומר על בבת נפשו, מה זה על בבת עינו, הוא היה שומר, מה זה בבת עינו? עד היום היינו יכולים לשקר בבתי המשפט כמה שאנחנו רוצים, כי הפרשה לא הייתה מתפוצצת. איזה חיים היינו עושים. אבל בזה שהוא התעקש, והוא אמר בסמכות וברשות, והוא אמר לחזק את מה שהוא אמר, אז קודם כל שם חינו בעיני ראש הממשלה, שמיר באיזשהו שלב, והתנהגותו לא הייתה בסדר בעניין הזה לפחות, אבל גם בכל שאר הדברים. ואני רוצה לומר שהוא אמר בכנס צובה, ששם הוא אמר, אני אחראי וזה, ועשיתי טעויות, הוא אמר, אברהם שלום, שאילו איציק מורדכי היה יוצא חייו והיו מאשימים אותו, אני הייתי פותח את כל הקלפים, אני לא הייתי נותן לזה לקרות. תרשו לי להגיד הערה אישית, אני לא מאמין לו. דבר אחרון שאני אגיד, זה על שלושת האנשים האלה, חזק, רדאי ומלכה. אתם מבינים שלמרות שביטרתי על קריירה של קלינאי, החיידק הפסיכולוגי, בכל זאת, למה הם עשו את זה ולמה הם חיכו שנה וחצי? אז אני הלכתי והסתכלתי במה הם אמרו, להרבה, לדורית בניש. אז מלכה, לא נעריך, ואני מבין שהוא יושב באולם הזה, שתשאלו אותו ושיגיד, אבל אני התרשמתי מעדותו שמה שהציק לו הכי הרבה זה שנוצרה סיטואציה שבה עובדים יכולים לסחוט. בשבת יש מצבים שמאפשרים סחיטה. שותפי הסוד יכולים לאיים על הממונים עליהם. אתם רוצים את שתיקתי, אז תעשו ככה וככה, או תנאי לי מינוי כזה וכזה, או קידום כזה. קיצור, מצב שבלתי נסבל ולכן צריך מהר מהר ללכת ולגמור את זה. מלכה. פלג רדאי שאלה אותו, אז למה אתה חיכית שנה וחצי? אז הוא אמר, הוא נתן להבין שהוא פחד מהפיצוץ כלפי חוץ. כלפי חוץ, הוא אומר, שנה וחצי שאני נתתי ולא עשיתי כלום, השנה וחצי שלי, אין לה מכילה, אומר פלג רדאי, אין לה מכילה. בחשבון שלי, השירות היה צריך כבר לצאת מהדבר הזה. זה נורא, זה נורא. אני, ממה שאני בחרתי זה שהאחראי לכל זה יקום וילך. זה נורא. אבל המצב של היום, בסוף אני רואה יותר גרוע ממה שאני בחרתי. אומר פלג רדאי. תשובה... אתם יודעים שעשר שנים למלחמת 73 יצא הדף של הכתבים הצבאיים וכמה כתבים מאוד רציניים כתבו ברצינות, אני חושב שאני נטרף את דעתי, שהם אשמים במלחמת יום כיפור. זאת אומרת, אם לא היינו עיתונאים יותר טובים, יותר ערניים, יותר מזרים, אנחנו היינו צריכים, אנחנו הכלב השמירה של הדמוקרטיה, לא היינו צריכים למנוע את מלחמת יום כיפור, וזה שלא מנענו זווה. ואני כתבתי אז רשימה ופרסמתי אותה באיזה מקום, ששם הרשימה היה מגלומניה של העיתונאים.
הם קמים בבוקר, הם שומעים שזאת אומרת, הם יכולים למנוע את מלחמת יום כיפור, אולי הם את האביב הערבי, הם הביאו, מה אני יודע, כן? אנחנו יודעים שיסדו את עיתון חדשות כי עמוס שוקן רצה לקחת נתח קוראים ממעריב ונתח קוראים מידיעות ולעשות עיתון משלו. עניין עסקי, כסף אנחנו מבינים. אבל העיתונאים לא. הם, זה נורא, זה נורא, אין לזה נחילה. אני כלב השמירה של העיתון. התפיסה העצמית שלהם ושל עמוס שוקן זה לא אותה תפיסה. הם באו להציל. אורי בלאו, אנחנו כולנו צריכים להיות אסירי תודה לאורי בלאו. כן. אז התשובה של פלד ודאי היא קצת מזכירה לי. זה נורא, זה נורא, אין לזה מחילה. מה אומר ראובן חזק השלישי, וכנראה הדומיננטי בשלישייה? מה? הוא אומר לה, גברתי, לעשות את כל המהפכה הזאת משום שאני רוצה לרשת אותו? לא יכולתי יותר, לא יכולתי יותר, זה לא הייתי אני, לא ישנתי בלילה, המשפחה שלי נהרסה מזה, לא יכולתי לחיות עם זה. בטח, אפשר לבוא אליי בטענות, איפה היית שנה וחצי? איפה היית שנה וחצי? אז אני אגיד ככה, גם אני בן אדם, גם לי יש פחדים. כשהלכתי לראש הממשלה, פחדתי מאוד. אחרי שפוטרתי או הודחתי מהשבק, פחדתי מאוד. פחדתי מאוד לגורלי, פחדתי מאוד לעתידי, וגם היום, גברתי, אני חושש. שלושה אנשים, שלוש תשובות, התשובות לא דומות זו לזו. עכשיו, עם מה יש לנו פה עסק? הם עשו את הדבר הנכון, כמובן. אבל היום, היום, איך קורה? אני אזכיר לכם את מי הם מזכירים לכם. את מר שין דלת, עד המדינה, השלושה האלה, עשו מעשה עד מדינה. עכשיו, כאשר עד המדינה עושה דבר, זה אף פעם לא קשר לגמרי ואף פעם לא ישר לגמרי, ותמיד צריך לקחת את הדברים עם קמצוץ של מלח. במיוחד כשיש לנו שלוש תשובות שהן לא כל כך נדבקות. אני באמת הגזמתי. תודה רבה. תודה רבה ליעקב אבן, כפי שאתם שמתם לב, הוא לא זוכר שום דבר, והוא באמת אשם בתמונות האלה, כי לא הייתם יודע אותם לפרטיהם. אז לא נותר לי אלא להזמין את המרצה האחרון שלו, נקרא לזה המגיב מטעם, שתיאמנו איתו מראש את התגובה שלו היום, מר רפי מלכה, שהיה אחד מאנשי המבצעים המובילים בשבק, להתייחס לפרשה ולכל מה שהוא שמע היום. רפי, בבקשה. סליחה?